בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 10 ליוני 26, אני במפגש שני עם תת אלוף בדימוס יודקה פלד באחוזת צהלה. במפגש הראשון שמענו את סיפור הילדות של יודקה, המסלול הצבאי, וסיימנו במלחמת ששת הימים. יודקה, מסתיימת מלחמת ששת הימים, איפה אתה, מה אתה עושה? בוקר טוב, אני חוזר ליגור כמובן, שום כוונה לשרת בצבא, אבל המצב מורכב, מסובך, איך שיגדירו אותו מי שהיה זוכר, ויש לחץ מסוים לחזור לצבא. אני לא עושה את זה בגלל ההורים שלי, ואני משרת אבל בסיירת גולני. ההורים שלי נפטרו, שניהם, אבא שהיה צוק איתן נפטר ראשון ואחריו אמא, ובאותו זמן התחלף מח"ט גולני. הגיע יהודה גולן אשנפלד, והוא החליט למען האמת אפילו אני לא יודע למה ועל סך מה, אבל הוא החליט לגייס אותי להיות מפקד סיירת גולני. והוא עשה את זה, קיבלתי אישור של המשק להיות שנה בקבע, אחרי שנה חדלתי להיות בקבע, והצבא לא שילם לי על זה שאני עדיין בצבא. בקיצור, ככה זה נמשך, בסוף יגור אמרו לי, אתה צריך להחליט, לנוכח המצב המשכתי. ואז גייסו איתי, הגיע אמיר דרורי לחטיבה, ואמיר החליט שהוא רוצה שאני אצלו מג"ד. אני חוזר לזה שלא הייתה לי שום כוונה להיות בשירות צבאי ארוך. ואז גם למג"דיות הוקצה זמן של כשנה. וכמובן שום דבר לא עמד. כל מי שזוכר את התקופה, היא הייתה תקופה גם קשה מכל היבט וגם מורכבת. וככה בעצם נגררתי. איך הגעתי לגדוד 51? הייתי בדרום הארץ בהכנת יעדים לגולני לאימון קיץ. או שבעצם זה היה כבר לאימון חורף. ובוקר אחד הסמג"ד התקשר והודיע לי שהמג"ד נכנס לבית חולים, אין מג"ד. אמרתי לו בסדר, אז אני בא. התקשרתי למח"ט, אמרתי לו מג"ד, 51 מג"ד, נכנס לרמב"ם, אני עולה לגדוד. קבעתי עם הסמג"ד שבשעה 5 אני פוגש את כל סגל המפקדים, קצינים, את כל הקצינים,
שיחת היכרות. קבעתי למחרת בבוקר, לשעה 4 בבוקר, מסדר יציאה גדודי לחופשת יום כיפור. ידעתי שאני לא מכיר את 51, הכרתי שם, חשבתי אז שרק אחד, את הסמג"ד שהיה יחד איתי. לפני כן, אחר כך התברר שהכרתי חלק מהקצינים שהיו במסלול שהייתי בסיירת, אבל לא ממש הכרתי. זה היה יום חמישי אחר הצהריים, ב5 נכנסתי, ברגע שנכנסתי היה לי ברור, ובעיקר למחרת בבוקר, שאני לא הכרתי את הגדוד, אבל גם הגדוד לא הכיר אותי. עכשיו כמובן שלא עשיתי את הדבר הכי בסיסי לקראת מלחמה, לא היה ידוע שהולכת להיות מלחמה. יאנו שהיה חבר, איציק בן שוהם היה המדריך שלי בשלוש העונות הראשונות בפורם. עליתי לצפון לראות מה קורה, שום דבר, זה סתם. זאת הייתה התחושה. זאת אומרת, לא הגעתי למלחמה, אבל הגעתי לגדוד 51. המלחמה בעצם מתחילה בזה שבמוצאי שבת הגדוד עולה לרמת הגולן. איפה ישב הגדוד ערב המלחמה? הגדוד ישב במחנה טירה, ליד חיפה, מדרום לחיפה. עולה לרמת הגולן. חסרים דברים, חסרים זה, עולים לכיוון החרמון. החרמון נפל בתחילת המלחמה, לא יודעים מה קורה שם, אין אף טיפת מידע, לא מודיעין, לא כלום. ועולים לכבוש את החרמון, וזה מתחילה, מבחינתי, מתחילה מלחמת יום כיפורים, יום כיפור. לקראת נווה עתיב, עוברים בעצם אפילו את נווה עתיב, פקודה של רפול ברשת החטיבתית, ואני מאזין גם לרשת החטיבתית, לעצור, לרדת, החרמון לא חשוב, רמת הגולן נופלת. נותן פקודה איפה לערוך את גדוד 51, מעשית זה על ציר הכביש הכי קצר מדמשק לישראל, אבל יש איתי רק 2 פלוגות, פלוגה א' וב', 3 פלוגות נוספות שהיו אז בגדוד, פלוגה אחת שהצטרפה לגדוד כי הצנחנים ויתרו עליה, פלוגה ד' שנשלחה לשבת על מעברי הירדן, פלוגה ג' ופלוגה מסייעת. במסייעת יש טולרים ויש מקחים, יש מקלעים כבדים. אני לוקח רק את המקלעים הכבדים ואת מחלקת הסיור בעצם. ואנחנו יושבים על הציר שנכנס על יד 104 לתוך רמת הגולן, ויורד לכיוון
תל שבעה, אנחנו לא עושים הרבה. בבוקר למחרת, אנחנו עכשיו בשביעי לאוקטובר. הבוקר למחרת זה השביעי לאוקטובר? השביעי לאוקטובר. כלומר, בשישי לאוקטובר בעצם אתם לא עושים כלום. החרמון נכבש. בשישי לאוקטובר אנחנו עולים לחרמון למעלה, ולא עושים כלום. ובדרך שם מתברר לי מה שבעצם ידעתי, שגדוד 51 לא מכיר את החרמון. הלוחמים של גדוד 51 לא מכירים את החרמון. לא היו בחרמון, היו בהר דוב, לחמו בהר דוב. בעיקר הסמג"ד היה בלחימה בהר דוב, אבל לא היו בחרמון, ולא מכירים את החרמון. וזה ילווה אותי ואת הגדוד בתחילת הלחימה. אתה אישית, אני מבין, מכיר את החרמון. אני מכיר את החרמון כי עליתי לחרמון אחרי מלחמת ששת הימים. עליתי לשיא החרמון, עלינו 3 חבר'ה לשיא החרמון, אז הכרתי את החרמון, אבל זה לא היכרות לצורך לחימה למען האמת. זה היכרות מה זה החרמון, וזהו. כולם יודעים שהיום כל לוחם בגולני בתקופת שירותו לפחות 3 פעמים כובש את החרמון, עולה לחרמון, עולה להילחם בחרמון. זה לא היה אז כמובן. אני בכלל יש לי בראש עדיין שמתישהו אני חוזר למשק, להיות חבר משק מן השורה. וכמו כל מה שקורה במלחמה, גם זה משתבש, משתנה. הבעיה של ההיכרות עם הגדוד גורמת לזה, ברגע שאני לא מכיר, כולם טבולה ראסה, וזה טעות, אני לא יודע מי עשה, איזה פעילות עשו, אני יודע שהם היו בקרב בעזה, הם עלו בקרב בעזה. מה הם עשו שם, אני לא בדיוק יודע. מי עשה, מי לחם, איך לחמו, כל זה אני לא יודע. ולכן, כשמגיע 8 באוקטובר, או בעצם עוד לפני זה, אני מנסה להבין מה יש בחרמון. בחרמון אין עמדות לחימה, אין תעלות לחימה, זה אני יודע. אומרים, יושב שם הכוח של גולני, סדר גודל של מחלקה מוקטנת, קצת מוגבר אחר כך. ומה יש שם לא יודעים. אני שולח את הג'יפ שלי להביא את מי שעובד בחרמון, מי שמתכנן ומבצע את העבודות בחרמון כדי שהוא יסביר מה יש שם. באופן כללי יש רק מחילות, אין על גב החרמון, אין שום דבר, יש עמדת שכנר זה נקרא, שעומדת על הנקודה הגבוהה, שכמובן זה לא עמדת לחימה אפילו.
אני לוקח איתי, המח"ט אומר, מקצה פלוגה לעלות לחרמון, אני לוקח איתי את מי שהכי קל, מי שהכי יושב הכי מאחור. וכמובן שגם זה לא בהכרח הסידור המוצלח. הגדוד היה בלחימה מהיום הראשון בעצם. עכשיו, גדוד 51 היה הכוח היחידי שהיה למח"ט גולני תחת היד. שלא מכיר, וזה לא מכיר, זה לא משנה לו שום דבר על הטלת המשימות. ב8 לאוקטובר, בבוקר, למען האמת, עוד לפני זה, אמיר אישר לי לדלג את הגדוד, את כל הגדוד, לחדר. להתקרב לחרמון. עשינו מעין תרגיל על מודל של מה זה החרמון, לעלות לחרמון. לקחתי מכל פלוגה 10 לוחמים, כל מי שהשתתף בזה זוכר את זה בתור האירוע הפיזי הכי קשה שהיה לו. עלינו פחות או יותר דוך מצפון לחרמון, וגם אחר כך מצפון ל-2072. קשה מאוד, קשה עד כדי כך, שכשרפול נותן פקודה לעצור, ואמיר נותן פקודה לעצור, כי החרמון לא חשוב, רמת הגולן נופלת, אז אני מורה לשפוך חלק גדול מהמים, חלק מהמים, כי בירידה זה עוד יותר קשה, חלק, כמעט את כל חומר הנפץ שהיה מוכן שם לפעילות, ויורדים. הגדוד יושב ליד חרפה, וצופה כל הזמן על החרמון. ואנחנו רואים שלצד מזרח ודרום וצפון אין פעילות מסביב על יד המוצר. אז כמובן שנופלת ההחלטה שאם צריך יהיה לכבוש את החרמון, אנחנו רוצים לעלות דרך שם. לעלות ממזרח ומצפון מזרח. שזה שטח מאוד מאוד תלול, עלייה כזאת דוך, אבל לא רואים שיש שם הרבה לוחמים. ואז את זה נעשה גם כשתינתן הפקודה לעלות לחרמון ב8 באוקטובר. ב8 באוקטובר, למיטב זיכרוני זה 8 באוקטובר, ב6:15 בבוקר פקודת התראה של המח"ט עולים לחרמון, גדוד 51 בהרכב של פלוגה מוקטנת, יעלה רגלית מכיוון יער מג'דל, יער
היום הוא נקרא, בורחים לי שמות, אז אני אעזוב את זה אם נרצה, אז אחר כך. הקופנים הגדוד מתכנס לשם ומתחילים לעלות לחרמון, ביום 8 באוקטובר. באותו זמן במקביל לנו עולה כוח נוסף שיעלה מצפון לנו. כוח של מי? הכוח הנוסף, כוח של מי זה? סיירת גולני. אני רוצה לחזור טיפה אחורה ל8 באוקטובר. זה קוריוז שהוא קוריוז, אבל הוא גם מלמד. אני לקחתי את הפלוגה שהייתה הכי אחורית ב8 באוקטובר, אמרתי שזה היה הכי נוח, בלי להכיר שום דבר. ניגש אליי לוחם, מגיע לי נגיד עד הכתפיים, אמר לי, המג"ד, אני בני, קוראים לי בני, אני החייל הכי טוב בגדוד, אבל מה? הכי ברדקיסט. אף אחד כבר לא רוצה אותי, הייתי בפלוגה א', העיפו אותי, הייתי בפלוגה ב', העיפו אותי, הייתי בפלוגה ג', מ"פ ג' העיף אותי, עכשיו הוא מפקד הסיירת. אז אני קראתי לזה חריגים. חריגים תמיד מצאו חן בעיניי. הם לא שגרתיים. אמרתי לו, יאללה, קדימה, סופחת. ב8 באוקטובר, בשלב מסוים, ב8 באוקטובר גדוד 51 כבש רק את גבעה שהיום היא נקראת 614. הגובה שהיה 1614. והיה לנו עוד לעלות הרבה. 8 באוקטובר. ובשלב מסוים היו שם קבוצות גדולות מאוד של סלעים, ויצא שהתפזרנו ככה, ואז בחלק מהמקומות יצא שהייתי עם בני. ואכן הוא בסדר, היה בסדר. אחרי זה התברר שהוא עשה גם דברים לא בסדר, אבל בלחימה הוא היה בסדר גמור. לימים, בסוף, אחרי הקרב השני, שנהרגו לי שם הרבה מאוד אנשים, מראיינים אותו בטלוויזיה ושואלים אותו, כל כך הרבה נפגעים, גם היום היית עושה את מה שעשית? אז הוא אמר, כן, אמרו לנו שלא עוצרים עד שרואים את הדגל של גולני ודגל ישראל בראש התורן. אז זה ההתחלה והסוף, בעצם. נחזור לזה אחרי שירדנו ב8 באוקטובר, ירדנו עד שהגענו חזרה, זה כבר היה 9 למעשה. היינו עסוקים הרבה בחרמון, מתוך הנחה שאם יהיה צורך, אז לכבוש אחד הכוחות שיכול להיות שיקחו לכבוש את החרמון, תהיה גולני. בעת ההיא עדיין
רק גדוד 51 הוא לרשות המח"ט. הגדודים אחרים היו בתעסוקה בקו. ואז אנחנו גם צופים וגם מדברים על מה ואיך נרצה לעשות. והדבר העיקרי, ציינתי קודם, זה לעלות ממזרח, דרום מזרח, ואז בא מה שאני חושב שהתחלתי להסביר קודם, שביקשתי אמיר אישר ישר, אמיר אפילו עשה את זה כפקודה חטיבתית, לעלות לכיוון שיא החרמון. לא ממש לשיא החרמון, אבל לעקוף גם את הסורי, את המוצב הסורי ממזרח. ואת זה עשינו עם כל הציוד על הגב. אני ערכתי אז שכל לוחם נוסע עליו כ-30 קילו של כל הציוד. וזה היה אכן מאוד מאוד קשה. וזכור כקשה לכל מי שהשתתף בזה. ואז כמו שקורה, בסופו של דבר, אמיר המח"ט אישר לי להעביר את כל הגדוד לחדר, לאזור חדר, ולהתארגן שם. אבל אז, ב-21 לחודש, למיטב זיכרוני, מוקדם בבוקר, 6:15 בבוקר, פקודת התראה של המח"ט לעלייה לכיבוש החרמון. גדוד 51, שוב, צריך לחזור ליער מסעדה, מיער מסעדה יעלה רגלית לחרמון, פחות או יותר בציר שתכנן ב-8 באוקטובר, או לא פחות או יותר, בציר שתכנן ב-8 באוקטובר, עם תוספת קטנה שכוח סנג"ד יעלה ישר ממג'דל סאמס וניפגש למעלה לפני שעולים לגבעות שאחר כך יקראו גבעות הקרב שעליהם נלחם. יודקי, לפני שאנחנו ממשיכים ומספרים את הקרב על החרמון, הניסיון השני, אנחנו עדיין ב8 לאוקטובר, כנס איתי לפרטים של הקרב של 8 באוקטובר. צריך להתחיל מקצת לפני כמובן, כן, קיבלתי ת"פ, זאת אומרת, ציינתי שלקחתי פלוגה אחת מוקטנת, אבל קיבלתי את הוותיקה של הסיירת, שבעצם את רובם הכרתי מתקופת המסלול בסיירת. לא מספיק טוב, אבל כן. ואז כמובן שבעלייה, וזה עוד ביום, אז הסיירת עולה קדימה, הסיירת מובילה. אנחנו, שזה לפי התוכנית, אנחנו להגיע לשיא החרמון, רוצים מכיוון דרום מערב לשיא החרמון, בלי לדעת מה יש עליו. הבאנו בערב לפני זה, אמרתי את זה שבנה שם, הוא נתן לנו הסבר,
ואז המח"ט ביקש שנעביר אותו עם כל הציורים שעשיתי. לא ציינתי, אני לפני הזה למדתי שנה ראשונה הנדסת בניין. בהנדסת בניין לומדים בעיקר לשרטט יפה ולכתוב יפה. ואז הפכתי את תוכניות הבנייה של המהנדס לתוכניות צבאיות לתקיפת המוצר. שזה היה בעיקר עניין של הגבהים וכל המחילות. אין שום תעלת לחימה, אין שום עמדת לחימה, אין שום עמדת תצפית, חוץ מהעמדת שכנר שלמעלה, שעל גב המוצב. ואז כמובן שהסיירת מובילה, ואנחנו עולים על הרכס שמוביל לאחד הרכסים שיורד משיא החרמון, נקרא 1614 על שם הגובה שלו. לא היה לנו מושג, אבל הוא נתפס. במידה מסוימת היה לנו מושג ככאלה שבאו אלינו ממגדל, כשהתחלנו לטפס אמרו שיש על החרמון הרבה קומנדו סורים. בפועל היה גדוד קומנדו שנערך על החרמון, עשה לנו קבלת פנים לחטיבה. אז עלו גדוד אריות הגולן, שזה היה קורס מ"כים של גולני, ובשביל לעשות את זה מעניין, אז בקורס מ"כים של גולני אחת המחלקות הייתה מחלקה של הסיירת. המפקד שעלה עם תחילת הכוח, מג"ד דובי דרור, מג"ד בית ספר למ"כים, עולה כמובן עם הגדוד, הפלוגה שתוביל, המפקד שלה זה מודי בן שח, עולים כמו שצריך, שהרגלית על הרכס, על השלוחה מימין למזרח לכוח המזדחל, יש לו 2 או 3 טנקים, אני חושב 3 טנקים. ומתקדמים במקביל, הם עולים על ציר הכביש, וגדוד 51 עולה דרך 16-14 בדרך, על הרכס. כמו שאפי כבר אמר, לא הצלחנו, היו הרבה נפגעים, רוב הנפגעים היו של קורס מ"כים, גם הנפגעים של הסיירת, רובם היו של קורס מ"כים, אבל היו לסיירת גם נפגעים לסיירת שהלכו איתי, ובעיקר הרוג אחד. אין לי שום הסבר, אבל אני חושב שאחד ההסברים זה האינטנסיביות של הקשרים שהיו בתוך הסיירת. ברגע שנפגעים זה מאוד מקשה, מאוד מפריע.
במקרה הזה מפריע לכבוש את החרמון. גדוד 51 הצליח להגיע, קודם כל, כשהכוח של קורס מ"כים דובי דרור עבר אותי, ביקשתי מהמח"ט שייתן לי מחלקה מתוך הכוח הזה שעבר אותי, כל הגדוד עבר, והוא נתן לי מחלקה. אם אני זוכר נכון, אז היא הייתה אכן גם מהכוח של מודי בן שח. והיא ירדה מולי, תפסה עמדות כמו שצריך, קורס מ"כים, כרטיס טווחים, כרטיסי טווחים, חלוקת גזרות, שהיו מוכנים דיווחו, קיבלו אישור לפתוח באש, פתחו באש על הכוח של הקומנדו מלמעלה. הקומנדו יושב ב-16-14 והם יושבים ב-18-02. היו לי 3 מ"פים שהם היו בני מחזור, גם בפנימייה הצבאית וגם בשירות בגולני. אתה זוכר את השמות של המ"פים? בוודאי. מ"פ א', שוקי ויאטר, מ"פ ב', יגאל פסו, מ"פ ג', יגאל פסו, מ"פ ב', ברח לי השם. כבשנו את 16-14 ואז פקודה, כמו שקורה הרבה פעמים, שנשמעת לי ממש לא הגיונית. אני יודע שבקורס מ"כים יש הרבה מאוד נפגעים ושהם גם נעצרו, אמנם קומה אחרי עיכול הטנק, קומה מעלינו, אבל זה נשמע לי ממש לא מתאים. המשימה שלנו זה להגיע לחרמון ואנחנו עולים ממזרח לאיפה שהם עלו. רואים עם היד שזה ממזרח. ואז אמיר, נסיגה, אני חוזר, נסיגה. ואני כמובן לא עונה, יש סידור כזה במלחמה, ואז אמיר נכנס לרשת הגדודית ואומר, יודקה, אני יודע שאתה לא מרוצה, אבל נתתי פקודת נסיגה, וזה צבא ולא תנועת נוער, ואנחנו נסוגים. רות סוף, ואז אנחנו נסוגים. הצטרפו אליי כמה מוותיקי גולני, אבל אחד שהיה לפני זה מ"פ בגדוד 13, ירי, אני מעריך אותו ב-120 קילו. ובנסיגה היה צריך לסחוב אותו. שזה קושי, כשעמדנו בהכל כמובן, עשינו את מה שאמיר פקד. וירדנו למטה והתארגנו בבית הספר, ולמחרת נערכנו שוב על הציר או בעיקר על הציר מדמשק לגליל. ובזה הסתיים חלקנו, חלקו של גדוד 51
בקרב ב8 באוקטובר. תנסה לשחזר רגע את ההרגשה שלכם שאתם יוצאים לכיבוש החרמון ובעצם לא מבצעים את המשימה. אתה יכול לעשות את ההרגשה שלך? תראה, זה אחד הדברים היותר בעייתיים, יותר קשים, לא נשתמש במילים כמו מחורבנים, אבל יותר קשים ויותר בעייתיים, כי הדבר הכי חשוב בעצם זה המשימה. וברגע שלא עומדים במשימה, לא משנה ההסברים למה, והיו אז הסברים, וגם כתוצאה מזה איפשהו לגדוד 51 היה ברור שאם עולים, שוב, אם עולים לכבוש את החרמון, גדוד 51 יהיה שם. ולכן ה-21-22 באוקטובר לא היה מי יודע מה ההפתעה. זה היה עדיין שלא מכירים את החרמון, לא מבינים מה זה דולינה. לא מבינים שכשאתה עולה ואתה בטוח שאתה מגיע לקו רכס, זה לא קו רכס, זה הקו של הדולינה, ומשם כדי להתקדם אתה צריך קודם כל שוב לרדת, אם לא למדת טוב את הציר, וזה קורה ויותר מפעם אחת. אבל ירדנו, לא ביצענו, לא כבשנו את החרמון, לא הגענו לחרמון. אני מניח שהתוכנית הייתה שגדוד 17 יגיע אולי לפנינו, כי הוא היה רכוב עם טנקים, אבל גם הוא לא הגיע. וזו הרגשה קשה. ואומנם זה עדיין בלחימה, אבל זו הרגשה קשה. ב-17 אתם עושים תרגול על מודל לקראת ניסיון נוסף לכבוש את החרמון. היה ברור בשלב הזה מכיוון שעדיין גדוד 51 היה למעשה כל הגדוד לרשות המח"ט ואלוף הפיקוד, שאם עולים בתקופה הקרובה, בזמן הקרוב, אז גדוד 51 משתתף. התרגול העיקרי שעשינו היה תרגול של העלייה הקשה מצפון למוצב, כדי להגיע למוצב מצפון, צפון מזרח. ועלינו וירדנו בירידה, כבר אמרתי קודם, נתתי אישור לשפוך מים, לשפוך חלק מחומרי הנפץ ולהחביא בתוך הקרקוצים, ולא עמדנו במשימה. בקיצור, טוב, פה לא היה עניין של משימת לחימה, אבל לא הגענו למפגש, איך נקרא המוצב שהיה שם במפגש? אתה גם לא זוכר. זה המפגש שכבש אלישע שלם. לפני המוצב הסורי. לא, אותו כבש, לא כבש אלישע שלם, כבש מי שהיה המג"ד הנוסף, אבא של זה מיש עתיד. אנחנו ממשיכים. טוב,
פקודה ב6:15 בבוקר בחדר, להניע את כל הגדוד ליער מסעדה, כמעט את כל הגדוד. אמרתי, השוני, יהיה כוח עיקרי שזה הגדוד שעולה ללחימה על החרמון, כל הגדוד בטור וטור נוסף שעולה ממג'ל סם בפיקוד הסמג"ד ישירות לעיכול הטנק, נפגשים בעיכול הטנק. השלב הזה בוצע בלי בעיה, בעצם זה לא מדויק שבלי בעיה, באמצע העלייה פתאום התחילה ליפול עלינו ארטילריה, והייתה הרגשה שזה הארטילריה שלנו, והיה ניסיון לעצור אותה, ולא הצליח וכן הצליח. הקומנים ירדנו בעיקר למדרון, לשטח המת, לא היו נפגעים בתקרית הזאת. התוכנית הכללית לכיבוש החרמון אמרה שיעמדו זרקורים שיעירו תאורת ירח את כל הרכס, את גבעה 2062, התחילו לקרוא לה גם 1614, את גבעה, 16, גבעה 16, 1614, זה 1614, זה מה שהיה למטה, גבעה 16, גבעה 17 והישראלי. בשלב הזה, מעיכול הטנק, החלטתי שפלוגה ג' שהיא הפלוגה שקלטתי אותה, התרשמתי כי בעצם לא לגמרי הכרתי טוב את הפלוגות, שהחלטתי שהיא הפלוגה עם הכי סכין בין השיניים. היא תכבוש את גבעה 16, ואם יהיה צורך גם את גבעה 17, הכוח הנוסף שבינתיים נעצר יגיע לגבעה 19, קראתי אליי למ"פ א' לשוקי, ואמרתי לו, הסברתי לו איך אני רוצה שהוא ינוע, יעקוף את גבעות 16 ו-17 ויעלה ישר לישראלי. או מעבר לגבעה 16 בוודאות. גבעה 16 יש עליה קרב כבר מעל שעה. ופה אני עושה איזו טעות, לא יודע אפילו איך להגדיר אותה, אבל מיותרת. אני רוצה לנסות להבין למה הולך כל כך קשה לפלוגה ג' על גבעה 16. ואז אני מתקרב, וכשאני מתקרב, וכל החפ"ק מתקרב, לראות מה קורה בקרב של פלוגה ג'. במקביל אני מתגבר אותו עם מ"פ, בהתחלה סמ"ך מ"פ, אחרי זה מ"פ מסייעת, שילך מצפון לו, מצפון למ"פ ב', ומ"מ נוסף מפלוגה א' שילך גם מצפון
לכוח הזה, לכוח של מ"פ המסייעת, ילך כבר למעשה על המדרון שיורד לכיוון צפון מהעלייה לחרמון. זה נשמע כמו ערבוב של כוחות, אבל עם הגדרת גבולות גזרה ברורים, ובתחום הזה לא היו שום בעיות. הקרב על גבעה 16, שהיה הקרב הקשה ביותר ובעצם הקרב העיקרי של הגדוד, כפי שכבר הזכרתי, בעיקר פלוגה ג' מתחילת הקרב. אני שומע שיש נפגעים, אני מבין שיש נפגעים, אני רואה את פלוגה א' שנעה ממזרח, מימין לפלוגה ג'. המ"פ מדווח שהוא בשטח היערכות, ואני רואה אותו שהוא מתחיל להסתער על גבעה 17, שתי גבעות, גבעות 17. בזמן הזה בדיוק מתחילים לקרוא לי בהתחלה המח"ט עצמו, ברשת החטיבתית אני הייתי אחד, ואחרי זה קצין האג"ם, 20 קורא לך, תבוא אלינו. על ידי נפגעים הקשר שלי, ששמו הרצל, אני לוקח את מכשיר הקשר עליי, בעצם יחד איתו, קצת לפניו אפילו, קצין הקשר, והקמב"ץ לוקח את מכשיר הקשר עליו, והקמב"ץ לוחץ עליי שהמח"ט קורא לי, תגיד לו עוד מעט, עכשיו אני לא יכול, אני תכף אתפנה, ברור לי שפלוגה א' מתחילה את ההסתערות, ואז ברגע שזה קורה, יש לי הרגשה טובה. אנחנו הולכים להשלים את המשימה. אז אני עושה טעות חמורה. א', היה ברור לי שאני לא יכול עם החפ"ק ללכת אחורה. אם הלוחמים היו רואים שהחפ"ק הולך אחורה, כנראה שזה הדבר הנכון לעשות, והיו גם הולכים אחורה, וזה בשום אופן לא רציתי. וזהו, בעצם ואז כשאני נע לעבר המח"ט, חטפתי כדור, עוד והייתי מאומן מנוקב, אז ישר נשכבתי והנעתי רגליים וראיתי שאני לא משותק, ניסיתי לזחול עוד קדימה עם מכשיר הקשר עליי, ולא הצלחתי יותר מדי. לפי הסיפורים, מ"פ מסייעת לקח אותי על הגב ופינה אותי. זהו, זה חלקי בקרב. כן. בבקשה. אתה צריך לשאול את השאלה. אתה נפצע, מבחינתך מסתיים הקרב. איך זה בדיוק קורה
לאן אתה מפונה? מה הגדוד ממשיך לעשות? טוב, קודם שאלת איך אתה שולט בגדוד. זה קשור לאיך אתה שולט בגדוד. אני יודע, גם כשאני נפצע למעשה, אני יודע איפה כל אחד נמצא. ואני רואה שמ"פ א' מתחיל את ההסתערות על גבעות 17. מ"פ ג' אני לא רואה אותו, אבל אני נמצא עם הכוחות שלו. מ"פ מסייעת הולך מצפון למ"פ ב', ועוד מחלקה אמרתי מפלוגה א' שמה, עם הסמ"ך מ"פ, שהוא הסתבר היה אצלי בסיירת גם, במסלול. אני לא מכיר אותם בקרב, אבל אני מכיר אותם פחות או יותר, יחסית יותר מאשר מפקדים אחרים שם. לא הכרתי, התחלתי בזה שלא הכרתי, שזה מאוד מאוד מורכב. איך אני מפונה? אני כבר לא את הכל זוכר, אני זוכר שהתחלתי לזכור שניסיתי, טוב, גם את זה עדיף לא להקליט. תוכל למחוק אחר כך? לא תוכל. מה שאתה מספר זה מה שייכנס ברעיון. יודקה, אתה נפצע, אתה מתחיל לזחול, לאן? אני זוכר לכיוון שידעתי שנמצא המח"ט, או שחשבתי שנמצא המח"ט. אני לא לגמרי מבין שהמח"ט כבר איננו, כי מדבר איתי רק קצין האג"ם, ובעצם אני כן צריך להבין, אבל המח"ט כבר איננו, והמח"ט קורא לי אליו בעצם כי הוא רוצה שאני אתפוס פיקוד על כל החטיבה, שאני אחליף אותו בזה. את זה לא הבנתי, אני מודה, אבל אני בדרך למח"ט, אני לא זוכר אפילו איך. אני חושב שעל זחל"ם הגעתי לבירקת רם, ומשם במסוק לרמב"ם. תאר לי את הפציעה, איפה נפצעת בגוף? באיזה חלק של הגוף נפצעת? אז זה כבר הראיתי. כדור שחדר מפה, מצד ימין, ויצא מצד שמאל, פגע קצת בריאה, ובדיעבד אולי גם קצת בכליה, אבל הרגשתי בסדר. עכשיו היה לי ניסיון, כי בפציעה בנוקב, שהכדור חדר מפה ויצא מפה, שבעצם הם הצטלבו אחר כך, אז אחרי 1.5 שבועות חזרתי לתפקיד, חזרתי לסיירת. ופה גם בעצם ברחתי מרמב"ם, אחרי כמה זמן. אני זוכר שמי שניתח אותי שם היה אחד פלג, ואמר, עשית לי עבודה קלה, כי אני פותח איפה שכבר היה פתוח. זאת אומרת, הריצ'ראץ' פתח באותו מקום. זהו, ואז מתחילה ההחלמה בעצם.
היה לי מאוד חשוב לדעת מה קרה בגדוד, מה קורה בגדוד, מה קרה בגדוד. וכשנודע לי שוקי נפצע ונפצע קשה והוא נמצא בבית חולים העמק, החלטתי שאני חייב לנסוע לפגוש אותו. עזר לי, אם אני זוכר נכון, איזה חבר שהיה מאשדות יעקב והיה בחיל הים, אולי אבל אני מבלבל כבר, ולקח אותי אל שוקי. כמה זמן אתה שוכב בבית חולים? לי זה היה כשבוע וחצי, אומרים לי שזה שבועיים, אולי אפילו שבועיים וחצי, אבל ישר חזרתי לגדוד, שהכפתור העליון הזה מחובר לכפתור העליון של המכנסיים, והתעקשתי גם להסתובב, ללכת אמיר עשה שחזור של הקרב, והשתתפתי בזה, וזהו, ואז הייתי חזרה בגדוד. נהרגו לי 2 מ"פים, והחלטתי להחליף את כל המ"פים. גם פה לא בדיוק עשיתי את המעשים הנכונים, אבל היה לי נוח להביא מ"פים שהיו אצלי בסיירת כשהייתי. שידעתי שאנחנו מכירים, שלא צריך שוב פעם את כל תקופת הלמידה, מי זה, מה זה, איך הוא. ולמעשה גדוד 51 היה הגדוד האחרון שירד מרמת הגולן. הגדוד האחרון שהתפנה בהסכם הפרדת הכוחות. ועד אז כל הזמן בלחימה. זאת אומרת, זה שנפצעתי וחזרתי, זה לא היה הפסקה בתפקוד. בכלל לא. ויותר מזה, בחלק מהמקרים, בעיקר אחרי פגיעה באחד הבונקרים על תל אנטר, הגדוד ישב אז בגזרה הדרום-מזרחית. זאת הייתה הגזרה שעבדה כל יום. בגזרות האחרות, יום עבודה, יום מנוחה, יום עבודה, יום מנוחה. גדוד 51, עבודה כל הזמן, עם נפגעים ועם הרבה נפגעים, עם לא מעט נפגעים. ואם צריך להגיד, אז אחת התמונות שהכי זכורות לי מהמלחמה שהגדוד נשלח לתקיפה של מוצב סעודי מתל מראי. בתל מראי ישב באותו זמן גדוד 13, אילן בירד שהיה סמג"ד, אני חושב שהוא היה שם. אני לא זוכר אם המג"ד היה שם, המג"ד היה שם גם, אורי, לא זוכר. ובהתחלה עוד אורי שמחוני החליף קצת את אמיר, והיה ממלא מקומו מח"ט.
סך הכל סמטוחה, אבל הייתה לי הרגשה טובה בהיבט של מפקדים שאני מכיר אותם. ומצד שני, שום בעיית משמעת בגדוד, ממש, שום בעיית משמעת, לא, ולא הקטנה ביותר. שזה גם היה משהו מיוחד, ואני הבנתי שזה בגלל המצב. מי שזוכר, זוכר, התחלפו כל הזמן לחופשות, היה אחד יוצא, רק שאחד חוזר, או 3 יוצאים ש3 חוזרים, ולא קרה מקרה שמישהו לא הגיע, ולא קרה מקרה שמישהו לא יצא. כולל אני. עכשיו האירוע הזה, טכנית, לקחתי אותו מאוד קשה כי הוא היה כשלא הייתי. הוא היה כשתורי היה לצאת לחופשת שבת, ויצאתי לחופשת שבת, והגעתי לבית הקברות בנהריה, חלק כל ההרוגים של המלחמה היו בבתי קברות זמניים, חלק היו בנהריה. באתי שם לטקס אזכרה לאחד הלוחמים שהיה שם, ואז מתקשרים אליי מהגדוד ואומרים שיש עליי לביצוע שמבצע מ"פ א' רוני לוי, שהחליף את שוקי בפלוגה א', ושהוא מאוד לא שקט מהביצוע. אני עולה על הרכב, מגיע לתל מראי, פוגש אותו ממש לפני היציאה, ואז מה יש לי לעשות? לעודד, לתמוך נפשית. בעיקר הוא אומר, היה לי ברור שלא היית מאשר את הפעולה הזאת. לא הספקנו להתאמן, לא הספקנו שום דבר, לא. רפול בא, אמר, הלילה אתם כובשים את המוצב הסעודי. בלי ללמוד, בלי כלום, ואחרי זה עוד התבררו לי פרטים שיקשו עליי עוד יותר. עד כדי כך שלא הסכמתי לשרת בגולני. התברר לי שהצנחנים שישבו בקר דיווחו שיש חשד לשדה מוקשים, שיוצא כוח מהמוצב הסעודי, יוצא בפריסה, נכנס לטור, וכעבור כמה זמן עובר לפריסה. סימנו את המקום הזה על המפה. עכשיו רפול היה מפקד האוגדה, והוא קיבל את כל המידע, זהו זה שנתן את הפקודה לבצע, והוא גם זה שנתן את הפקודה אצלנו לבצע. וזהו, זה היה מאוד קשה לדעת שאתה שולח חיילים לביצוע משימה, וזה במקום שכבר יודעים שיש שם בעיות, ואתה לא יודע והכוח לא יודע, ועולים על מוקשים ב6 חבר'ה בלי רגל. זה לא סוף העולם, אבל המחזה בבוקר, אתה מקליט?
אז אולי יודקה, אתה מסיים את התפקיד כמג"ד 51, לאן אתה עובר? איך אתה ממשיך את הצבא? הרמטכ"ל מוטה גור מתקשר אליי ליגור. בעצם ראוי לציין גם בינתיים שני ההורים שלי נפטרו, אז כאילו העניין של הצבא היה פחות מעיק, פחות מקשה. מתקשר אליי ליגור, אמר אני רוצה שמחר תתייצב, תבוא אליי ללשכה. למחרת אני בא ללשכה, מוטה החליט לשלוח אותי לארצות הברית לספר ליהודי מה היה באנטבה. מה זה היה אנטבה? לשפר את מצב רוחם אחרי מלחמת יום כיפור, משהו כזה. וסיור בכל ארצות הברית לאורך לרוחב באלכסונים במשך שבועיים. וכשאני חוזר, אני בעצם מחליט להשתחרר מהצבא, כי אני לא מוכן להיות בגולני. לא רוצה להיות בגולני. אסור לי להגיד את זה אפילו. היום מותר להגיד הכל. זה לא בסדר אפילו להגיד את זה. חיי. בקיצור, ואז ניגש אליי יאנוש בן גל, הוא אומר לי, תעשה לי טובה, תעזור אותך מגולני. אני מסכם עם מוסה פלד, היה מפקד גייסות שריון. אני מסכם עם מוסה שאתה עושה הסבה מלאה, מורכבת, מגירוז של פטמות גירוז. פטמות גירוז מלמטה, כולל קורס מ"פים, כולל הכל, אתה מסיים, אני נותן לך את 188. טוב, אז עשיתי את זה, הייתה תקופה מאוד מאוד מעניינת, תקופה של הכרה, קודם כל משם אחרי זה לקחתי כמה חבר'ה שתמיד יש טובים ויש יותר טובים במפקדים. והגעתי ל-188. בדרך ל-188 היה האירוע על כביש החוף, שאחרי זה קראו לזה מבצע ליטני. אירוע הדמים. אוטובוס הדמים. אתה מתכוון לאוטובוס הדמים, שאחרי זה, כתוצאה ממנו, יצא מבצע ליטני. כן. בכביש החוף. ושם ראיתי מג"ד מחטיבה 7, שמאוד מצא חן בעיניי, שעושה את העבודה בלי מניירות ובלי שתול, יכלו לי, היום זה מקובל. לא, גם לא. ואז אני אומר ליאנוש, יאנוש אלוף פיקוד צפון כמובן,
אני אומר לו, אני רוצה אבל אני יכול להגיד את השם, אפרים לאור יהיה הסמח"ט. זה נודע טוב, הוא כבר לא בסדר, למרות שהוא נשוי לבת יגור. אבל אפשר לבטל את זה, נודע למי שהיה מח"ט 7, הוא מתקשר אליי, תגיד, אתה אידיוט מוחלט? בשום אופן אתה לא לוקח אותו. הוא ככה, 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 ככה. מה אני אגיד לו? זה בדיוק מה שאני מחפש. אבל הדבר העיקרי היה לי ברור, הייתי בסדר בקורס קצינים, קציני שריון, בקורס בטירונות, בקמת שריון, בקורס קציני שריון, בקורס מ"פים שריון, אבל אני לא שריונר. אני צריך שיהיה איתי מישהו שהוא איש שריון, שאני יכול לדבר איתו, יכול לסמוך איתו, לסמוך עליו, יכול שמשהו כן נראה לי, לא נראה לי. ולא עוד, אלא באותו זמן מפקד האוגדה היה מצנע. ומצנע נתן לי את חוות הדעת הכי זיפטיות בכל השירות. ואחרי זה הוא היה עסוק בהתנצלות 10 שנים. אבל זה קוריוזים. הגעתי ל-188, אז דיברו אז על ככה וככה וככה וככה, ולא עשו שום דבר ממה אתה בטח זוכר, היה קצר וארוך, ולא הייתה אף מלחמה בלבנון. אבל מה? הייתה בעיה קשה מאוד של איפה ואיך אפשר לצלוח את הליטני. שלחו פעמיים את סיירת מטכ"ל עם צוללנים, עם אנשי חיל הנדסה, ולא הגיעו לעמק השווה משהו, אבל אני עקבתי אחרי זה. אמיר היה אלוף פיקוד צפון. התקשרתי אל אמיר, אמרתי לו, אמיר, תשמע, מחר אני הולך לבדוק את מעברות הליטני. אז הוא אמר לי, מה זאת אומרת? הוא אמר לי, יש לי חבר במטולה, אני לובש את הבגדים שלו. יוסי, הכרת? לא משנה, זה דור אחר. ואני הולך עם נשק, אני מחכה שיהיה קצת מזג אוויר לא טוב, לא בהיר, לא מעונן לגמרי, כדי לזהות את מה שצריך בשטח, ואני עושה את זה. עם מי אתה הולך? אמרתי לו, עם הקמן האוגדתי, שלא כל כך רצה, אבל הסכים. אחרי יומיים דוח לאמיר, מחר אתה לוקח אותי למעברות האלה. אמרתי לו, בסדר, אני לא אספר לאף אחד. לא אדווח. עשיתי את זה גם עם אמיר, ובסוף לא נכנסנו ללבנון. אבל זו הייתה חוויה מעניינת, אני מודה. התפקיד הראשון שאתה עושה אחרי הסבה לשריון, בעצם זה מח"ט 188. כן. אחת החטיבות שריון המפוארות. איך זה לעבור מחיר לשריון?
אז קודם כל המזל שלי היה שזיהיתי מי יהיה הסמח"ט, והוא היה מצוין, והוא כל כך מופרע שאפילו איתי הוא שיתף פעולה. מי זה הסמח"ט? אפרים לאור. גילוי נאות, אפרים לאור היה מ"פ שלי באחד הקורסים. והייתה תקופה מאוד טובה. תראה, מכיוון שלא הייתי שריונר ממש, אז היו חשובים לי הרבה דברים של השריונרים היו פחות חשובים. למשל, ניווט לילה. ניווט לילה רכוב, ניווט לילה רגלי, למשל, כל מיני דברים שהשריון אין לו בעיה לפסוח, זה לא כל כך חשוב אם אתה בגבעה הזאת או בגבעה הזאת. בדברים שלי היה חשוב שיהיו מסודרים, שיהיו מדויקים, ואפילו לאור שיתף איתי פעולה, מלא. ובזכותו זה גם היה מבחינה שריונרית בסדר. אני פותח פה סוגריים, יותר, טוב נו, אבל אני משנה את הסדר, אז זה לא בסדר, אז נעזוב את זה. גמרתי תפקיד מח"ט 188, הלכתי למב"ל, והלכתי להיות מפקד חטיבה 205. זאת החטיבה שיוסי פלד היה בה ביום כיפור, והייתה באוגדה של מוסה פלד, ועשו יופי של עבודה. אז גם עוד היו כאלה שזכרו מה זה. היה לי מאוד מעניין שם, כולל בסיירת. הסיירת, היו חלק גדול מסיירת גולני מהתקופה שלי. אז זאת הייתה חטיבה השנייה, אחרי זה עשו אותי סגן של קהלני באוגדה, איך קראו לה אז? שהייתה ברמת הגולן. 36? לא 36. 79, אני חושב, לא זוכר. האוגדה השנייה שהייתה ברמת הגולן, של קהלני באוגדה 36, באוגדה, בפילון. כעבור שבוע הגיע לשם מישהו שלא הייתי מוכן להיות תחתיו, להיות מפקד האוגדה, העבירו אותי להיות מפקד אוגדה 90. אוגדה 90 יצא אז מלבנון, חבולה. אני החלטתי שיש לי תפקיד לשקם את החטיבות של אוגדה 90, שזה היה מאבק בלתי רגיל. בסופו של דבר נכנסתי לצרות שהיו להם במלחמה, כולל סולטן יעקוב. עם כולם אני בקשר טוב מאז, כולם, אין לי בעיה, בעיקר עם מירה, אבל לא רק. אני מכיר טוב את האוגדה הזאת, גילוי נאות, אני בלבנון, הראשונה, שלג, הייתי קצין אג"ם הנדסה של האוגדה. כן? גיורא לב, מפקד האוגדה. כן. אבל גם הוא, שמו את הטנקים בזה, אפילו לא עשו טיפול החזרה, וגיורא לב אמר שאיפה גיורא פיטר, היה צוות פסיכולוגים לאוגדה,
גאו פיטר אמר, איפה שיש פסיכולוגים יש פסיכופטים. פיטר אותם ולא היה. עכשיו שניים מהם היו אצלי קודם, היו בסדר, לא משנה. חזרתי לאוגדה 36, אוגדה 36 זו הייתה אוגדה סדירה שהחזיקה את הקו ברמת הגולן. כן? ואחרי זה נעשיתי מפקד פום, וזהו. אתה משתחרר מהצבא בסיום תפקידך כמפקד פום? שלחו אותי לשליחות בסינגפור, להיות נציג משרד הביטחון בסינגפור, ואז התחילו הקשרים עם סינגפור, עלו פלאים, ואז חלק גדול מהדברים, כולל המיגון של הסטילים, שזה קודם כל מכרו את זה לפום בתור שהצבא שחיל היה משתמש לפני שהשתמש, והם מימנו את הכל. מזל"טים, אז עוד לא קראו לזה כבר מזל"טים. כן. אני חושב שמזל"ט זה היה השם הראשוני לכלי טייס הבלתי מאויש. כן. זה היה מטוס זעיר ללא טייס. כן. כן, כן. אבל הרבה שנים הוא היה. כמה שנים. אז זה הייתי בתור נציג משרד הביטחון. הייתי 4 שנים בסינגפור. תקופה מאוד מעניינת, מאוד טובה, מאוד מורכבת. היו 12 יועצים אז שם. בהתחלה כשהגעתי. 12 יועצים לכל תחום. סינגפור הייתה כאילו בהקמה, היא כבר לא הייתה בהקמה, אבל יצרתי קשר גם עם מי שהיה המח"ט הראשון וגם עם יהודה גולן הייתי בקשר כל הזמן בעצם. זהו, והשתחררתי. באיזה שנה אתה משתחרר מהצבא? 1994. מה אתה הולך לעשות? מה אתה עושה? הלכתי לעבוד במשרד השיכון, זה נקרא היה מינהל בנייה כפרית. שזה היה כל היישובים הכפריים, האחריות על כל היישובים הכפריים וכמה ערים, או משהו מהעירוני נשאר בכפרי. לא זוכר מה, גם תקופה מאוד מעניינת, תקופה מאוד מסוירת בארץ. כל שבוע לפחות יום אחד סיור בארץ. לפחות. בעצם 2. יומיים. להכיר את המדינה. וזהו. כן, היתר הכל בהתנדבות. יודקה, אני רוצה להודות לך על הרעיון הזה, לאחל לך בריאות טובה ואריכות ימים. תודה רבה.